באיירפורט סיטי שבנתב"ג, אם לא שמעתם על קיומה של עיר כזו, אז לידיעתכם מדובר באזור תעשייה הייטקי שבו נמצאות החברות המובילות במשק. בכל מקום נפתחה שם תערוכה שמציגה חידושים בענף התקשורת, ובמרכזם השתלטות האינטרנט על התקשורת בטלפון. ביקר שם כתבנו לענייני כלכלה, יאיר ויינרב. אם נמסרו עליכם שידורי הטלוויזיה של הערוצים השונים ותמיד חלמתם על ערוץ טלוויזיה פרטי שיהיה רק שלכם, כמה עשרות אלפי אירו ואתם מסודרים. יש לך אולפן טלוויזיה מלא. וכשאני אומר מלא זה אומר שאתה יכול לחבר 24 מקורות וידאו. לא כסף קטן אבל גם לא דמיוני, הכל כלול, תפאורה, אפקטים, אותות מעבר, השמיים הם הגבול. אם תסתכל פה כרגע על המסך, יש בן אדם שאני מצלם אותו על רקע ירוק, ולחיצת כפתור אחת אני שם אותו בתוך אולפן וירטואלי. כרגע זה נראה רק רקע, אבל אם אני הולך טיפה אחורה מהמצלמה, הוא נראה כאילו יושב ליד שולחן. שום דבר פה לא אמיתי, לא השולחן, לא כוס השתייה, לא כוס המים, שום דבר. שום דבר פה לא אמיתי. אם מגיש הטלוויזיה קצת שמנמן לטעמכם, אין מה לדאוג, הנה דיאטה וירטואלית. בוא נעשה את הבן אדם, תשים לב, אני מוריד לו עושה אותו קצת יותר רזה.